ברוכים הבאים לפינת היצירה של Happy Moment. אני היום רוצה ללמד אתכם איך להשתמש בקמימו מרובע. כל הציוד הנדרש כדי לבצע את הצמיד נמצא כאן בתיאור למטה. בואו נתחיל בהדרכה. בשביל ליצור את הצמיד אנחנו נצטרך קמימו מרובע וחוטי סטן. אפשר גם להשתמש בחוטים לרקמה, בחוטי כותנה. אני ממליצה ליעדים קטנים יותר להשתמש בחוט שהוא הרבה יותר עבה מחוטי רקמה, כדי שלא ייקח כל כך הרבה זמן להכין, שלא יתייאשו באמצע. אבל הטכניקה היא בדיוק אותה טכניקה. אז אני אשתמש היום בחוטי סטן, ובואו נראה איך מתחילים. אז יש לי כאן 10 חוטים, 5 צבעים שונים, 2 חוטים מכל צבע. אני עושה קשר בקצה. ומתחילה בעבודה. אני שמה את הקשר בתוך אמצע הקמימו ואמקם חוט מכל צבע בתוך החריצים שנמצאים למעלה. ועכשיו אמקם את אותם צבעים של החוטים ככה שאותו צבע יהיה ממול למטה. סידרתי את הקמימו שלי, יש לי סגול, כתום, כחול בהיר, כחול כהה וורוד למעלה ואת אותם צבעים למטה, וכל אחד נמצא מול אותו צבע. אז אני מתחילה בזה שאני שמה את הסגול שנמצא למעלה בדופן השמאלית ואת החוט הסגול למטה שמה אותו בצד ימין. אני אתחיל עכשיו להעביר את החוטים הכתומים מלמטה ללמעלה ואת החוטים שלמעלה ללמטה איפה שהתפנה לי מקום. תכף תראו. אני מתחילה מהחוט למטה בצד שמאל ומעבירה אותו ללמטה. את החוט שלידו אני מעבירה לכאן, איפה שהתפנה לי מקום, ואת הכחול אני מעבירה כאן, איפה שהתפנה לי מקום. הכחול שלמעלה מעבירה למטה, הכחול שלמטה מעבירה למעלה, ואת זה שלמעלה מעבירה למטה, את זה שלמטה מעבירה למעלה, ואת זה שלמעלה מעבירה למטה. סיימתי את השורה שלי, אני עכשיו מעבירה את החוט הימני מהצלע הימנית ללמעלה, אבל לפני שאני עושה את זה, אני רוצה טיפה להצמיד את כל הדבר הזה. כדי לעשות את זה, אני צריכה בעצם עם האצבעות ללכת על החוט שהיה לי בצד ימין, וטיפה להצמיד את כל מה שהיה לי כאן. וממקמת אותו בצד ימין למעלה, את החוט שיש לי בצד שמאל מעבירה אותו לצד ימין, ואת החוט שיש לי למעלה בצד שמאל מעבירה אותו לצלע השמאלית. ואני עכשיו מתחילה מההתחלה להעביר את החוטים שלמטה ללמעלה ואת אלה שלמעלה ללמטה, איפה שמתפנה לי מקום. סיימתי להעביר את השורות. לפני שאני מעבירה את החוט הימני שלי ללמעלה, אני עם האצבע יבוא למטה, שתוכלו לראות, מלמטה מושכת את החוט כדי להצמיד את החוטים שיש לי כאן אחד עם השני שיהיו יותר צפופים, וממקמת אותו למעלה. אם יש צורך אני מותחת קצת טיפה יותר את החוטים, ואת החוט בצד שמאל מעבירה לצד ימין, ואת החוט למעלה בצד שמאל מעבירה לצלע השמאלית. ומתחילה שוב.
רוצה שתראו שמה שאמור לצאת לי זה שיש לי פעם את הצבע של החוט כתום, צבע של חוט כתום, צבע של חוט כתום, צבע של חוט כתום. זו התוצאה שאני רוצה. אם אני אצמיד יותר מדי, הכתום הזה ייעלם לי. אז תשימו לב שכשאתם מצמידים את החוטים לפני שאתם מעלים אותו ללמעלה, לא לעשות את זה חזק מדי כדי שעדיין יראו את הכתום. אני אעשה את זה שוב פעם עם הכחול כדי להדגים לכם. ועכשיו מלמעלה אני רואה כבר שיש לי את הכחולים, אבל הם יותר מדי בולטים. אז לפני שאני אעביר את החוט לכאן, אני בעדינות מחזיק פה את החוט, אמשוך ממש מעט עד שהחוטים שלי למעלה נראים אחד ליד השני בלי שרואים את הפסים הכחולים, אבל שאם אני הופכת אני עדיין רואה את החוט הכחול שלי. ואני ממשיכה בצורה הזאתי עד שאני מקבלת את הצמיד באורך הרצוי. אני רגע רוצה לעשות הפסקה. הצמיד הזה ייקח זמן להכין, כנראה שלא תצליחו לסיים אותו בפעם אחת. איך ומתי בעצם אני מפסיקה כדי לדעת איך אני ממשיכה ואיפה הפסקתי את המעברים. אז אני עכשיו נמצאת במצב הזה שסיימתי סיבוב. סיבוב הכוונה שהעברתי את כולם מלמעלה ללמטה והעברתי את החוט משמאל לימין ואת זה שלמעלה לפה. אם אתם צריכים להפסיק, אני ממליצה לעצור שלב אחד קודם. מה הכוונה? הכוונה להפסיק מתי שהעברתם את החוט משמאל לימין, ושהחלק השמאלי יישאר לכם ריק. למה? מהסיבה הפשוטה שכשאתם עובדים, אתם יודעים שאמור להיות לכם פה משני צדדים חוט, ומספר שווה של חוטים, ככה שזה שכאן חסר לי חוט, זה יעזור לי ברגע שאני אחזור לקמימו שלי, זה יעזור לי להבין שבעצם השלב הבא זה לגרום לזה שאני צריך שיהיה כאן חוט. וככה תוכלו בעצם לקחת את החוט שצריך, לשים אותו כאן ולהמשיך בעבודה. שמחתי ליצור כאן איתכם היום בפינת היצירה של Happy Moment. אני רוצה לראות את התוצרים שלכם, אתם מוזמנים לשתף אותם איתי בעמוד האינסטגרם שלי. אם יש לכם שאלות, משהו לא היה ברור, או יש לכם בקשות להדרכות מסוימות, אני מזמינה אתכם לרשום לי כאן בתיבת התגובות. וכדי לא לפספס את ההדרכות הבאות שמגיעות, אני מזמינה אתכם ללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה כשיוצאת הדרכה חדשה. אם אהבתם את הסרטון, אתם יודעים מה נשאר לכם לעשות ועל איזה כפתור ללחוץ. עד הסרטון הבא, אני מאחלת לכם יום יצירתי ונפלא. להתראות!